וויליה הופך את הכדור, ויציאה של השוער, שוער ממהר מהר פנימה, סביליה עולה לכדור הזה, המר עם ההזדמנות, המר הופך את הכדור, שוער! הנה היציאה של דודוביץ', הנה העדיפה, המר הולך אחורנית, עכשיו הוא מקבל את הכדור, ומכאן הדרך אל הרשת קצרה, סיבוב, פעיטה ברגל שמאל, והמר עם שער מספר 3 שלו, העונה. סביליה עם הנגיחה, המר, אל ג'אנו, פנימה, אחר.